פרשת וארא, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני, וארא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. אחר כך, אחרי כל ההקדמה, שיש לה עוד כמה פסוקים, לכן אמור לבני ישראל אני אדוני, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם מזרוע נטויה ושפטים גדולים, וכו' וכו' וכו'. מה קורה פה? אתם זוכרים איפה אנחנו נמצאים? אנחנו בפרשה הקודמת, משה נשלח אל עם ישראל, דיבר איתם, עשה להם אותות, ואחרי זה הוא הלך לפרעה והכל. אז מה זה עכשיו מתחיל כל הסאגה הזאת כאילו מחדש? לך אל עם ישראל ותדבר, אני כבר הייתי שם, דיברתי איתם, האמינו לי. מה העניין? אומר אבן עזרא דבר פלא. הוא אומר, תדע לך, משה, או הקדוש ברוך הוא ראה, שלא כל עם ישראל מאמינים. לא כולם באמת מאמינים. יש כאלה שעוד מסופקים. אז הוא אמר לו, תקשיב, אני רוצה לגאול את עם ישראל, אני לא רוצה להשאיר אנשים מאחורה. אני לא רוצה שתהיה סיטואציה שאלה שהאמינו בי אז הם נגלים. ואלה שלא, יאללה, שילכו, העיקר שתבוא הגאולה. לא. אני רוצה כמה שיותר לקחת. אז אני מבקש, לך אליהם עוד פעם. דבר איתם שוב. תנסה לשכנע אותם עוד פעם. אל תשאיר אותם בלי אמונה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לוותר על אף יהודי. והרבה פעמים, גם בזמנים שלנו, כשמתקרב הזמן שצריך לגאול את עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא אומר, צריך לעשות משהו של להביא כמה שיותר יהודים אליי. שלא להשאיר אנשים מאחורה. אז צריך לפעמים לזעזע קצת את התפיסות המקובעות של אנשים, על מנת שהם יוכלו להתקרב, על מנת שהם יוכלו לזכות, להכיר בקדוש ברוך הוא, להזכיר באמיתות התורה, לראות שבאמת יש הבדל, שאתה בחרתנו מכל העמים, יש הבדל בין יהודים לגויים, שהתורה היא המנחה, היא המתווה, צריך לשמור על מה שהתורה אומרת, כשאתה חושב לעשות דרכים אחרים אז זה לא עובד, ואז לאט לאט אנשים יוכלו להתקרב ולעשות. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להשאיר אנשים אבודים בדרך, לא רוצה להפסיד מהבנים שלו אף אחד, לא רוצה לוותר על אף בן. אז פה הוא שולח את משה עוד פעם, לעוד סיבוב, לעוד דיבור. וגם אצלנו, הקדוש ברוך הוא לפעמים מנענע אותנו, ומודיע לכל אחד, אני רוצה אתכם. יש עיקרון דומה, דווקא במכה האחרונה, שנקרא בפרשה, מכת הברד. זה לא היה, פה הם היו ככה עכשיו בדאון אחרי שהיה ניסיון, שכשל כאילו. נכון. אז היה מחייב. נכון, אז הוא מנסה, והם לא שומעים לו, והקדוש ברוך הוא לא מוותר. אני בכוונה לא מעריך בכל זה, אבל אם תסתכל, עוד פעם הוא מדבר איתו, ועוד פעם מצווה אותו, ועוד פעם שולח אותו אליהם, ואז דברים מתחילים לזוז. נכון, לא לגמרי. ואני אולי יוסיף משהו על מה ששמעון מאיר. כשמשה הולך באמת לדבר עוד פעם עם עם ישראל, אז לא הכל מסתדר, לא כולם מאמינים. ואז הקדוש ברוך הוא עוד פעם מצווה אותו. תסתכלו אצלנו בפרשה, זה אריכות דברים מאוד מאוד גדולה. ואז הקדוש ברוך הוא עוד פעם שולח אותו. אז רש"י כבר מתלבט, האם זה חזרה על מה שהיה בפעם הקודמת, או שזה ציווי נוסף, אבל בסוף מה שקורה זה שבאמת לא כולם משתחררים. למה? המכה הראשונה, מכת דם, מה המטרה שלה? למה היא נועדה? אז קודם כל, הנילוס, אולי נתחיל הפוך. קודם כל פשוט, שזה עונש. למצרים אין מים. השבוע בלי מים זה עונש נורא. זה אפילו מידה כנגד מידה. אדם שמעביד את היהודי בשמש, בחום, בלי מים, ובלי אחרי זה להתקלח, ובלי כלום, אז הוא סובל, אז גם עכשיו אתה תסבול. זה מידה כנגד מידה, זה עונש, זה פשוט. אבל היאור הוא גם האלוה של מצרים. ועכשיו האלוה מת. ואחרי כמה ימים הוא גם מסריח. זה מערער את כל האלוהות המצרית. פתאום מי שנראה אלוה יציב וקיים, סתם גועל נפש. זה סירחון. אז זה ודאי עוזר. אני רוצה להוסיף לכם עוד דבר שמפרשים אומרים. כשהמצרים רואים את הנילוס מלא דם, זו לא הפעם הראשונה שהם ראו את הנילוס מלא דם. תדמיינו לעצמכם שהדנובה תהיה אדומה מדם. כל מי שיש לו קצת תודעה היסטורית, יזכור את כל היהודים שנרצחו על גדות הדנובה ונזרקו למים. כל מצרי שיסתכל על היאור דם, זכר את הילדים היהודיים במאות אלפים שנזרקו לתוך המים ונרצחו. אז הם הבינו יפה מאוד איזה מידה כנגד מידה יש להם. הם הבינו על מה הם לוקים. אבל אבן עזרא כותב דבר פלא. הוא אומר, אתה יודע, מכת דם היא הייתה גם ליהודים.
לא הבנתי. הקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה להוציא את עם ישראל ממצרים. פרעה אמר, אני לא מוכן. אמר הקדוש ברוך הוא, עונש, לא יהיה למצרים מים, וגם ליהודים לא יהיה מים. אז איך הם חיו? אבן עזרא יש לו שיטה. הוא אומר, כל המים שנהפכו לדם, זה רק המים הגלויים. אבל ויחפרו כל מצרים סביבות היאור, המים הנסתרים, הם לא הפכו לדם. אז המצרים שתו מהם, וגם היהודים שתו מהם. אבל למה היהודים צריכים לקבל מכת דם? המצרים מגיע להם דם, למה ליהודים מגיע דם? התפיסה היא פשוטה מאוד. גם היהודים היו עובדי עבודה זרה. הרי כשנצא ממצרים ונגיע לקריאת ים סוף, תאמר מידת הדין לקדוש ברוך הוא, רגע, למה את אלה אתה מציל ואלה אתה מצביע? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. אז גם את עם ישראל היה צריך לעקור מהתפיסות המוטעות שלהם. גם אותם היה צריך לנתק מהחשיבה הלא נכונה. גם הם היו קצת צריכים להזדעזע. אז גם הם קיבלו את מכת דם. אבן עזרא לשיטתו, דם צפרדע קינים. 3 המכות הראשונות, גם היהודים סבלו מהם. מחילה שאפילו לא קראתי באיזה ספר שאם מצרים עשו עסקים עם יהודים, אפילו בכוס אחת, המצרי שתה דם והיהודי שתה מים. המדרשים מדברים על זה שלא, שהמכה פגעה רק במצרים. אבל אבן עזרא זה לא שיטתו. אבן עזרא הוא חולק על המדרש, הוא אומר לו, פשט הפסוקים, עכשיו גם אם נסביר כמו המדרש, אבל התפיסה של אבן עזרא היא, שהמכה באה גם לזעזע את עם ישראל. בואו נגיד שבאמת עם ישראל היה להם מים לשתות, אבל הם ראו שמה קורה לאלוה המצרי, הוא הופך להיות דם. הם ראו שהמצרים זה הכל דם, אז הם הבינו, הם הפנימו. כלומר, המכה הייתה צריכה לנתק את היהודים, אפילו את היהודים, מהתפיסות שלהם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא גם רצה לנתק את המצרים. הקדוש ברוך הוא רצה שגם המצרים יעשו תשובה, שגם הם יתוקנו, הוא לא רצה לוותר עליהם. ולכן, במכת ברד, המכה האחרונה בפרשה שלנו, במכה השביעית, אז כתוב דבר מעניין. איך תהיה מכת הברד? אז כתוב, ויית משה את מטהו על השמיים, ואדוני נטל קולות וברד, ותהלך אש ארצה. ואחרי זה, ויהי ברד, ואש מתלקחת בתוך הברד. למפרשים יש מחלוקת מה זה ואש מתלקחת בתוך הברד. האם ירד פה גוש ברד, ופה גוש ברד, ובאמצע היה אש, כדור אש שירד, או שהיה פה ברד, ובתוכו היה כדור אש שירד. אבל אני לא מבין. הרי הברד עשה נהדר את העבודה. הוא שבר, הוא הרס. למה צריך גם את האש? למה צריך גם את התוספת הזאת של האש? אז הרב שלמה לוי, יש לו רעיון מאוד מאוד יפה, והוא אומר ככה, ברד, אש זה מידת הדין. מידת הדין באה ואומרת, צריך להעניש, צריך לעשות, ודאי. מה הכוונה שגם הברד נמצא יחד איתה? אש מתלקחת בתוך הברד. ברד זה מים, מים זה חסד. כשמידת החסד מסכימה עם מידת הדין והן עובדות ביחד, זה אומר שאין פה רק עונש. זה לא רק עונש, זה אומר שיש צורך לתיקון העולם. ולכן גם מידת החסד, גם מצד החסד, יש פה אמירה, ראוי כך לעשות. מה התיקון? התיקון הוא תיקון של מצרים. הרצון לתקן את המצרים, להפקיע אותם מהתפיסה המוטעת שלהם. לעורר אותם להבין שהשם אחד הוא שמו אחד. גם לעם ישראל, אם יש ביניהם עדיין כאלה שלא השתכנעו, ואנחנו יודעים באמת שבמכת חושך, לפי חלק מהשיטות, מתו רובם של ישראל, כי לא כולם הצליחו להשתחרר. יש קונספציות כאלה שתופסות את האדם, והן לא שחררות אותו. לפעמים צריך לתת מכה מאוד חזקה, בשביל להוציא האדם מהתפיסה השגויה שלו, וגם זה קשה מאוד. אבל פה, הקדוש ברוך הוא כאילו אומר, אני לוקח את הברד ואת האש, אני עושה ביניהם שלום, כי אני רוצה להסביר לכם, זה לא רק להעניש את המצרים, זה גם מידת החסד אומרת, צריך לתקן את העולם, זה יוביל לתיקון העולם. דרך אגב, לרבי מלובביץ' יש רעיון מקסים, הוא אומר ככה, המידה היסודית, השורש המקולקל של פרעה ושל מצרים זה גאווה. כן? איך אומר הנביא? לי יאורי ואני עשיתיני. אני בראתי את עצמי, אין עליי אלוה, אני הכל. מאיפה זה בא גם כן? מהיאור. למה? אדם נורמלי, הוא לא יודע, ירד גשם, לא ירד גשם, מה יהיה? הוא תמיד מרגיש שהוא תלוי במשהו אחר. היאור כל הזמן זורם, נהר ענק, יש כל הזמן מים, אתה לא תלוי בשום דבר, אז אתה מרגיש שאתה ריבון העולם ואין שום דבר עליך. זה גאווה, זה קלקול מאוד מאוד גדול. ממה נובעת גאווה? היא נובעת משני שלבים.
שלב אחד, אני כאילו קריר כלפי אחרים. אני אדיש, לא אכפת לי מהם, אני מזלזל בהם. זה רק החוץ. בעצם השורש, הפנים, זה שאני כל כך דואג לעצמי וחם לעצמי, שכבר אין לי אכפתיות מהזולת. אני כבר לא מתייחס לזולת. אז זה בא במכת הברד. זה אש מבפנים, זה הדאגה לעצמי, וזה כפו מבחוץ, זה חוסר אכפתיות מאחרים. האחרים לא מעניינים אותי. מה התיקון למכה הזאת? כשאדם מחליט לדאוג לאחר, אז הוא מתקן את הדבר הזה. כן? אם חייל מחליט שעכשיו הוא מתגייס, והוא עושה בשביל עם ישראל, הרי הוא לא ירוויח מזה משכורת ולא כלום. הוא נטו, הוא מוסר נפש, מוכן למסור נפש, בשביל הקדוש ברוך הוא, כן, הלוואי שאף אחד לא יצטרך למסור נפש, אבל הוא בא עם נכונות למסור נפש בשביל עם ישראל, בשביל הקדוש ברוך הוא, אז הוא עוזב את עצמו, והוא דואג רק כלפי אחרים. אז זה החיסול של מידת הגאווה, זה התיקון של מידת הגאווה לגמרי, וזה יכול להוביל לאחדות. כי מה הבעיה בכל הוויכוחים? מה הבעיה שנתווכח? אני חושב א', אתה חושב ב', מה רע בזה? כן, רש"י ואבן עזרא יושבים על אותו דף, והרמב"ן והאור החיים, וכל אחד חושב משהו אחר, הם לא רבים. אבל כשאתה מכניס פנימה אגו, שהשאלה היא לא מה צודק, אלא מי צודק, אז כבר זה נהיה שנאה וקטסטרופה. וכשקדוש ברוך הוא רואה שיהודים מגיעים למצב כזה, אז הוא מזכיר להם לבטל את האני שלהם. והדרך שלנו לבטל את האני, זה להיות אכפתים כלפי הכלל. וזה כבר לא כל כך משנה אם אתה אזרח או אתה חייל, אבל אכפת לך מהכלל. אתה כבר לא דואג לעצמך, אתה דואג לעם ישראל, אתה דואג למדינה, אתה דואג למה יקרה, אז זה כבר משנה את הכל. המסירות נפש הזאת כבר מוליכה אותך קדימה. אני במלחמה האחרונה, לצערי הרב, עם ישראל איבד מאות לוחמים, וקרוב למעלה מ1,000 אזרחים. אבל אחד מהלוחמים בעזה שנהרג זה כפיר פרנקו, שזכיתי והתלמיד שלי. ומעבר לעובדה שהאקורד סיום של החיים שלו היה מסירות נפש, היה המוכנות באמת להיות בשביל הכלל, להיות שם בשביל כלל ישראל, אבל זו גם הייתה מידה מאוד גדולה שלו. הרבה ענווה. ענווה לא... הוא אפילו לא ידע שיש בו ענווה. כן? כזה לא החזיק מעצמו בכלל. לא החזיק מעצמו בכלל, וכששמענו שהוא עומד להיות מפקד בשריון, אז הרב וייסמן, ראש הישיבה, שאל אותו, איך אתה תפקד על אחרים? כאילו, זה כל כך לא האופי שלו, לתת פקודות לאחרים. אז הוא אמר לו, אם אין ברירה וצריך, אז עושים. כלומר, הוא אפילו ביטל את הענווה שלו בשביל להצליח לפקד. זה דבר מדהים, זה יכולת מדהימה. כשזה נער צעיר, אתה יכול לראות את זה בלי זיוף. אתה רואה את הניקיון הזה, אדם שלא מחזיק מעצמו כלום, יש לו הרבה דברים מיוחדים, אבל לא מחזיק מעצמו בכלל. ומוכן המון לשמוע ולהקשיב, ויש לו עמדה משלו, והוא בודק אותך טוב, אבל עם הרבה ענווה. הוא אף פעם לא מטריס. זה לא משנה אם זה כלפי ההורים, או כלפי המחנכים, או המורים. יש בו הרבה הקשבה, ואחרי זה חושב עם עצמו, ומה שטוב לו הוא מאמץ, ומה שלא לא, אבל עם הרבה ענווה, לא עם התקוממות, לא עם... זה ממש הנקודה הזאת, היא התיקון של מידת הגאווה. היכולת הזאת לבוא באש וברד, ולתקן את מה שצריך לעשות. אז בעזרת השם שהמסירות נפש הזאת של כלל הלוחמים, כלל עם ישראל, תעמוד לנו גם לאחדות גדולה וגם לישועה בעזרת השם.